רחל עזריה, חברת מועצת עיריית ירושלים, ראש סיעת ירושלמים. הציבור הפלורליסטי בצפון ירושלים מודאג מפרויקט הקריית החינוך החרדית, ובעיקר מהתמיכה של ראש העיר בפרויקט. האם יש סיבה לדאגה הזאת? יש סיבה לדאגה כי בינתיים זה עוד לא בוטל, אבל אני חושבת שהציבור בצפון ירושלים עשה עבודה מדהימה כדי לוודא שהנושא הזה, הסיכויים שהוא יקרה ילכו ויפחתו, ואני חושבת שאם הציבור בצפון ירושלים ידע להמשיך להיות מאורגן ומסודר ולהמשיך את הקמפיין נגד העניין הזה, לדעתי תהיה הצלחה. זה כל פעם חוזר על עצמו, כשאנחנו מאורגנים ויודעים מה אנחנו רוצים ויוצאים לרחובות, אנחנו תמיד מנצחים. איך את רואה את עמדת ראש העיר בנושא? אני חושבת שבשלבים הראשונים לא אמרו לו את האמת, או לא דייקו והוא לא הבין בדיוק על איזה שטח מדובר, ואחר כך הוא נכנס להתחייבות שהוא לא יודע איך לצאת ממנה. התחייבות לחרדים. כן, ובמקום לומר, אוקיי, תקשיבו חברים, זה לא רמת אשכול החרדית, זה על הגבול הלא חרדי של רמת אשכול, וזה גם על הגבול של גבעת המבתר, ולכן זה לא צריך לקרות שם. יש מספיק מקומות אחרים שבהם אפשר לבנות מוסדות חינוך חרדים, לצערי הוא דבק בעמדה הראשונה. באיזה מידה את רואה את חומרת הקמה של הפרויקט הזה, פרויקט החינוך החרדי, במידה ואכן יוקם? אני חושבת שהפרויקט הזה הוא גם פרויקט מיותר, גם לא צריך אותו, וגם הוא יפגע בציבור הלא חרדי, באזור של רמת אשכול, גבעת המבתר והגבעה הצרפתית. אני כן חושבת שאם באמת יוקם גם מרכז מחול עירוני, כמו שהיה אמור לקום בהתחלה, זה יהיה פחות הרסני, אבל אני חושבת שגם מצד שני הרווחנו משהו מאוד גדול בתוך כל המהלך הזה, כי הציבור בצפון ירושלים התארגן, התאגד, התחיל לצאת למאבק, למד, לנהל קמפיין, הבין שצריך לקחת אחריות על השכונה, שזה הישג מאוד מאוד גדול, שאני מאוד מקווה שנראה את התוצאות שלו בבחירות למנהלים הקהילתיים, שבאמת הציבור יוצא מהבית, יוצא להצביע, ייקח אחריות, ואני חושבת שאחד הדברים הכי גדולים שאנחנו למדנו בתקופה האחרונה בירושלים, שזה לא מספיק שיש ראש עיר חילוני, א', צריך לוודא מי חברי המועצה סביבו, וצריך לוודא שהציבור עצמו מאורגן ויודע לוודא שהדברים שחשבים לו שיקרו, באמת זה מה שיקרה בשטח. אני מודה לך מאוד מאוד על הרעיון הזה. בשמחה.